נאמר בפרשת השבוע, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור לעלות נר תמיד. כתב רבנו בספר המידות ערך נר תמיד, בזכות נר תמיד הדולקים בשמן זית ניצולין מגזרת שמד. ידוע מה שרבנו כתב בליקוטי מוהר"ן תורה רשתת וב, שמשה עומד בין שמד לרצון. כלומר, משה הוא תמיד נמצא במצב הביניים הזה, והוא מעלה אותנו כל הזמן ממצב של שמד למצב של רצון. ולכן המספר משה הוא 345. המספר שמד הוא מספר אחד מתחת, 344. והמספר רצון הוא מספר מעל משה, 346. כלומר, מהו שמד? יאוש. ורצון זה בעצם ההפך משמד. ומשה, שהוא מלשון הווה, הווה מתמשך, הוא כל הזמן משה אותנו ממצב של שמד למצב של רצון, וזה בזכות עניין הנר תמיד. קצת להבין על עניין הנר תמיד, ולמה דווקא בשמן זית. נאמר בילקוט ראובני פרשת תצווה, ויקחו אליך שמן זית זך. תנא רבי חייא, שמן זית ולא שמן סומסומין, ולא שמן אגוזים, ולא שמן צנונות, ולא שמן שקדים, אלא שמן זית. אמר רבי אבין, משל למלך שסרח בו לגיוניו, כלומר החיל שלו מרדו בו, ולגיון אחד משלו לא מרד בו, אבל לגיון אחד, אחד החילות, לא מרדו בו. אמר המלך, אותו לגיון שלא מרד, היסד הוא כסין. כך אמר הקדוש ברוך הוא, הזית הזה מביאה אורה לעולם. הדאוד הכתיב, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלי זית טרף בפיה, וכו'. כדי להבין בעצם את הרעיון הזה של השמן זית, נקדים ונאמר שכאשר ירד המבול, בדור המבול, עיקר החטא של דור המבול היה שהם היו מתערבבים מין שאינו מינו. כלומר, בני אדם היו באים על הבהמות והחיות, והחיות והבהמות מין שאינו מינו, והם גם היו מערבבים את האילנות ועושים כלאיים. אבל אבל עץ הזית הוא אילן שלא ניתן להרכיב אותו. אי אפשר להרכיב אותו. יוצא שעץ הזית הוא היחידי שלא חטא ולא היה שותף לפשע בדור מבול. מהסיבה הזאת, נוח לקח איתו נטיעות מכל העצים, וכאשר אחרי המבול, שנמשך שנה שלמה, אז נוח נטע את הנטיעות, והנטיעה הראשונה שהוא נטע היה הגפן. ומאיפה לקחה יונה את העלה של הזית? מאיפה היא לקחה אותו? היא לוקחה אותו מהעץ זית, שבאמת העץ זית לא נמחה במבול. ולמה הוא לא נמחה במבול? כי הוא לא חטא. יוצא שהעץ זית הוא באמת, הוא לא קשור לחטא. וגם העץ זית הוא מעשה ידי הקדוש ברוך הוא. כי כל שאר האילנות נוח נטע אותם. זאת אומרת, היה בהם מגע יד אדם. ואילו העץ זית לא היה במגע יד אדם. זה מעשה השם ב-100%. אז בעצם העץ זית מסמל את עניין הנקודה הקדושה, שאליה לא מגיע שום פגם. והנקודה הזאת, שכאשר אנחנו מדליקים את הנר תמיד, בעצם אנחנו מבהירים את הנקודה הזאת, את אותה נקודה שעליה נאמר, מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה, ונערות לא ישטפוה. ופה אנחנו נבין גם את עניין הדלקת הנר תמיד, ואיך העניין הזה גם מרומז בפרשה שלנו. נאמר בסדר תפילת ראש השנה, ועריכת נר לבין ישי משיחך, במהרה בימינו. ותמלוך אתה השם, מהרה לבדיך על כל מעשיך. אנחנו רואים שעניין של עריכת הנר תמיד, ועניין של מלכות השם ומלכות בית דוד, שאנחנו מתפללים עליהם בראש השנה ויום הכיפורים, קשורים אחד לשני. וגם אנחנו אומרים בברכת ההפטרה, סמכנו השם אלוקנו באליהו הנביא עבדך ובמלכות בדוד משיחך, במהרה יבוא ויגיע ליבנו
על כיסאו לא יושב זר, ולא ידחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה השם מגן דוד. אז אם כן, מה הקשר לכאורה בין הדלקת הנר תמיד, עריכת נר לבין ישי משיחך, לבין מלכות השם, ואיך זה קשור בעצם לנר שהקדוש ברוך הוא מצווה על משה? אז כידוע, רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב, הוא היה גם משה רבנו שחוזר אלינו בדור האחרון, וגם דוד המלך שחוזר אלינו בדור האחרון. הוא מורכב משניהם גם יחד. אגב, משה משיח יוצא בגימטריה נחמן בר שמחה. ורבנו גם, כידוע, מזרעו של דוד המלך, מצד אבא שלו ואמא שלו. וגם אמרו חז"ל שעתיד הקדוש ברוך הוא להקים להם דוד אחר במסכת סנהדרין דף צדיק ח' עמוד א', וגם נאמר על משה רבנו שיחזור אלינו בדור האחרון, כמאמר הזוהר הקדוש, והארי הקדוש אומר זאת בפירוש. ובאמת רבנו ציווה, מלבד עניין להתאסף בראש השנה, הוא גם ציווה להדליק עבורו נר תמיד. כך מובא בכוכבי אור אנשי מוהר"ן אות מ"ז, להודיע לדורות שהשלושה דברים האלה יסודות העיקריים בהשארת אדמו"ר ז"ל, כפי המובן מזה מדברי מוהר"ן. א', אסיפתנו על ראש השנה, ב', עסק ההדפסה, ג', והדלקת הנר תמיד על ציונו הקדוש. ובעניין הנר תמיד, היה בספר המידות מה שכתב שם אדמו"ר ז"ל, שבזכות הנר תמיד שמדליקין משמן זית ניצולין מגזירות שמד, וממילא מובן מזה באלפי אלפים קל וחומר להנר תמיד שאצל קברו הקדוש, כפי המובא מזה בקונטרסט נקרא חוכמה ובינה. ובעניין קברו של משה והסתלקותו, שעוסק בזה לעלות משמד לרצון, מצרוף כל העניינים האלה ביחד, הפליג מוהר"נת ז"ל בדבר הנר תמיד עד אין שיעור וערך, כן שמעתי בפירוש מאבי ז"ל. ובכן, ואתה תצווה, באמת בפרשה הזאת, שמו של משה רבנו לא מופיע. ופה נאמר, ואתה תצווה, לא הכוונה שמשה רבנו התנכי יצווה רק, אלא בעיקר מכוון על נשמת משה שעתידה לחזור בדור האחרון. ולכן המילה תצווה מורה על עתיד רחוק. כי צווה או צו, כמו שנאמר בדרך כלל, זה עתיד קרוב, כלומר תצווה מיד. תצווה, עתיד אתה לצוות, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. כלומר, ייקחו אליך, ידליקו נר תמיד בעבורך. כתית למאור, לעלות נר תמיד. ממילא, רבנו הקדוש, שזכה ליחידה, דיחידה בתכלית המעלה העליונה, שהוא הנקודה הקדושה של העולם, שמעולם לא חטאה, כאשר אנחנו מדליקים את הנקודה הזאת, ומדליקים נר תמיד עבורו, אז על ידי זה גם הנקודה שלנו, של כל אחד ואחד, אותה יחידה, אותו חלק נשמה, שנמשל ליונה, תמה, שמעולם לא עזבה את בן זוגה, שלוקחת איתה את העץ, את העלי זית, שמסמל את עניין הנקודה שלא חטאה, כן? דווקא על ידי ההדלקה הזאת, אנחנו זוכים להבעיר את האש הקדושה הזאת, שעליה נאמר, מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה, ונערות לא ישטפוה, שהיא נקודה שבעצם, קדושה בעצם, שהקדוש ברוך הוא מקדש אותה, כמו קדושת השבת, שרק הקדוש ברוך הוא מקדש אותה, ואין בה מגע יד אדם. מה זה אין בה מגע יד אדם? כלומר, גם כל החטאים לא יכולים לגעת בה, והיא נשארת קדושה, וזה מה שמשיח צדקנו, שיתגלה במהרה בימינו, יגלה לנו. אמן ואמן, שבת שלום ומבורך. אהבתם והתחזקתם מהקצרים? העבירו אותם גם לחברים. כמו שרבנו ציווה לתלמידיו ואמר, אל תהיו עצים יבשים שאינם עושים פירות. ותזכו להבטחת חז"ל שהבטיחו, כל המזכה את הרבים, אין חטא בא על ידו. ואם גם אתם רוצים להיות שותפים להשתתף בהפצת הקצרים, וגם תוכלו להקדיש אותם לזכות ולהצלחת ולרפואת עוללו נשמת יקירכם, התקשרו לטלפון המופיע בתמונת הוידאו. ברוכים תהיו, שזכות רבנו הקדוש תגן עליכם. אמן.